חדשות הערב. בחירות 2019. יממה לסגירת הרשימות. רונן, אפשר לברך על המוגמר? מוקדם, מוקדם. גנץ ולפיד לקראת איחוד. מיד פרטים על ההסכם המתגבש. אתה אופטימי בשלב הזה של המגעים? יש התקדמות, משהו? אני תמיד אופטימי. הבית היהודי דן בייחוד עם עוצמה לישראל על רקע הצעת נתניהו, שני תיקים ושריון ברשימת הליכוד. יכול לעלות גנץ לשלטון, בחרנו בארץ ישראל. דרעי והחרדים תמכו במהלך, בתמורה לכך שאלי ישי לא ייכנס לרשימה המאוחדת. נתניהו דחה את הפגישה עם נשיא רוסיה פוטין בעקבות ההתפתחויות הפוליטיות. גל האנטישמיות באירופה. תיעוד השיחה של הנשיא ריבלין עם הפילוסוף היהודי שהותקף בפריז. הערב במוסף כאן כלכלי, סודות הכור האטומי. אז ראיתי שסוכנים פלטות הקלטות נדירות של אחד ממייסדי הקור בדימונה מספר בפעם הראשונה על הסכנה הבריאותית לעובדים בקמג. אתה אומר שהייתה בקרינה? כן, רדיואקטיבי, בטח. נופש לאירופאים על חשבוננו. 9 days in Egypt? Yes, 9 days in Egypt. By bus from Ovda here. בדיקת כאן חדשות. ישראל מסבסדת במיליונים את הטיסות מאירופה לאילת, אבל רוב התיירים עוברים את הגבול לסיני ולעקבה. ממשלת ישראל מממנת את כל התיירים האלה שעוברים את הגבול גם למצרים וגם לירדן, 60 יורו לכרטיס, אנחנו מממנים. וגם חללית כחול לבן. מה, זה סיכום של כמעט עשור של עבודה. 30 שעות לשיגור החללית הישראלית. שליח כאן חדשות מדווח מהאתר בפלורידה. זה הרגעים האחרונים של פני כדור הארץ, מפה היא תצא למשימה. אז כן, זו סיבה להתרגשות גדולה. חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ'. שלום לכם, ערב טוב. מרוץ נגד הזמן לסגירת הרשימות. בשעות הקרובות נדע אם גנץ ולפיד יתחברו, מה תציע הרשימה המאוחדת שלהם ואיך תראה הרוטציה. בצד הימני, ראש הממשלה נתניהו דוחה את ביקורו במוסקבה כדי לנהל את האיחוד בגוש הימין, ומבטיח בתמורה תיקים ושריונים ברשימת הליכוד. אנחנו עם הרבה כותרות ועדכונים פוליטיים בערב הזה, יחד איתכם, יואב קרקובסקי, עקיבא וייס, זאב קם, רום ליאור, מיכאל שמש וגילי כהן, כתבתנו המדינית, אבל תחילה להתפתחויות האחרונות של היום הזה. 26 שעות לסגירת הרשימות. המערכת הפוליטית כולה מצפה להכרזה של בני גנץ ויאיר לפיד. במשך שעות הם ישבו היום בפגישה חשאית בווילה בסביון, ולפי הערכות נרשמה התקדמות לקראת אפשרות של איחוד רשימות. בינתיים בימין, נתניהו עשה את הכל כדי להבטיח את האיחוד של הבית היהודי ועוצמה לישראל, כולל הבטחת שריונים ותיקים בכירים בממשלה הבאה. גם פוטין והאיום האיראני בצפון יאלצו להמתין לסגירת הרשימות. ראש הממשלה נתניהו דחה את הפגישה עמו שהייתה אמורה להיערך מחר בעקבות ההתפתחויות הפוליטיות. וכדי להבין איכן עומדים הדברים בשלב הזה, מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, אנחנו איתך. מה קורה? מה מעכב את גנץ ולפיד מלהכריז? יש איחוד. איפה נמצאות נקודות המחלוקת? נכון, מיכאל. אז מה שקורה ממש עכשיו במסע ומתן הזה, אפשר לתאר אותו כמצד אחד התקדמות והתקרבות של שני הצדדים שרוצים לסכם, מצד שני ישנם קשיים מהותיים, וזה דברים שאומר לי הערב בכיר בחוסן לישראל המקורב לבני גנץ. הוא אומר ישנה התקדמות וקיים סיכוי משמעותי שהשניים יצליחו להגיע להסכמה על חיבור, אבל הוא אומר ישנם קשיים משמעותיים במסע ומתן הזה. בין היתר הקושי, אפשר לומר אולי המכשול הגדול ביותר שנמצא כרגע על השולחן, זה עניין הישיבה בממשלת נתניהו. לפיד דורש מגנץ התחייבות לא לשבת בממשלת נתניהו, החל מהרגע שהיועץ המשפטי לממשלה מזמן את נתניהו לכתב אישום בכפוף לשימוע, שהדבר הזה עשוי לקרות כבר בימים או בשבועות הקרובים, ובשלב הזה, מה שאנחנו מבינים, גנץ לא ממהר לספק את ההתחייבות הזאת. דרך אגב, הנושא הזה בדיוק היה סלע המחלוקת בין גנץ ליעלון. בסופו של דבר יעלון התקפל והסכים לדרישה הזאת. בשלב הזה גנץ לא ממהר להכריז על כך שהוא מוותר על כך, ואפשר לומר שעניין הרוטציה שדובר עליו
רבות. העניין הזה כנראה סוכם, כשרוב הקדנציה, מי שיכהן בתפקיד של ראש הממשלה אחרי הבחירות, אם יזכו כמובן, זה בני גנץ, יושב ראש חוסן ישראל, ובחלק שנותר, בשנה שנותרה, יכהן בתפקיד הזה יאיר לפיד. צריך לזכור שיש שחקן נוסף, יעלון, שנדחק עוד קצת קדימה למטה, אולי למספר 3 בתוך הרשימה הזאת, זאת אחת המשמעויות. עכשיו אנחנו איתך, יואב קרקובסקי, ככל שזה קרוב, אולי אנחנו שומעים יותר אשים, יותר מחלוקת בתוך המחנה של גנץ. נכון. נגד הייחוד הזה. קודם כל אנחנו 26 שעות ו-50 ומשהו דקות לסגירת הרשימות, וזה באמת המאני טיים, וכנראה שההסכם הזה בין יעלון לבין בין, גנץ לבין יאיר לפיד ייסגר. עד שעות הבוקר, הם הולכים לשבת כל הלילה, עדיין יש מחלוקת, חלק מהיועצים של בני גנץ אומרים לו, אל תלך על האיחוד הזה, חלקם אומרים לו, לך, והדבר הזה יביא אולי לכדי 30 מנדטים. במהלך היום הייתה פריצת דרך, אחת ההצעות שעכשיו מונחת על השולחן, היא מיזוג ארגוני מלא, בין יש עתיד לחוסן לישראל, ולא לעשות את אותו מתווה של חוסן לישראל תלם, אלא לייצר מפלגה אחת. המסע ומתן מתנהל תחת איפול מלא, הנושא של הרוטציה, כמו שמיכאל אמר, כנראה פתיר, יצרו איזשהו מודל שמטרתו שאף אחד מהצדדים לא יחוש נפגע כתוצאה מההסכם הזה, כי אחרת זה נפרם לחלוטין. הערכה היא שההסכם ייסגר עד הבוקר. סימנים מוקדמים לכך שההסכם הזה נחתם או היה קרוב לזה, זה הבחירה של יאיר לפיד לשבץ ברשימה שלו את הוותיקים של יש עתיד, ולאו דווקא את הכוכבים החדשים, כך הוא משמר את הסיכוי שייכנסו לרשימה המשותפת. ועוד סימן אחד, שימי לב שבהמתנה לקבלת האותיות בוועדת הבחירות המרכזית, נציגי חוסן לישראל כלל לא הגיעו. כלומר, הם יקבלו את האותיות של פי-היי. ח"כים ביש עתיד נדרשו לשתוק כדי להבטיח שהאיחוד הזה יתקיים. טוב, אנחנו ניזונים בינתיים מהדלפות, ועדיין רואים איזושהי תנועת משפך של שני גושים. עכשיו אנחנו איתך, רום ליאור, המגעים בווילה בסביון היום נמשכו שעות ארוכות, והם אמורים גם להימשך עד שיצא עשן לבן. אין ספק, ברגע שהסתיימו המגעים אחרי בערך 8 שעות כאן בווילה מאחוריי, אחד מיועציו הבכירים של בני גנץ יצא ואמר לנו שעוד מוקדם לברך על המוגמר. הוא אמר, הצדדים יוצאים להפסקה והם יעדכנו מאוחר יותר, כלומר אין ספק שהמגעים יימשכו. אגב, הודעת עדכון כזאת עדיין לא קיבלנו, מכאן אפשר להבין שבאמת יש עדיין כמה סוגיות לא פתורות. כל זה קורה אחרי באמת שעות ארוכות מאוד של מגעים. בני גנץ הגיע לכאן לסביון כבר ב-10:30 בבוקר, נפגש כאן עם יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד. בשלב מסוים מהפגישה שלהם הגיע לכאן גם חבר הכנסת עופר שלח, ואחרי ששני האישים הבכירים הללו, גם גנץ וגם לפיד, עזבו את הווילה הזאת, אז יועציהם הקרובים עוד נשארו כאן בניסיון להגיע לאיזה שהן הסכמות. חבר הכנסת שלח שעזב חזר, ושם כנראה גם נרשמה אותה התקדמות במגעים בין הצדדים. זה עדיין לא סגור, אבל אחרי כל השעות הללו נראה שזה בהחלט מתקרב. תודה רבה, רום. עכשיו אנחנו אל מוקד פוליטי נוסף. אליך, זאב קם, מחוץ לישיבת הבית היהודי בפתח תקווה. בסיומה, צפוי המרכז לאשר את האיחוד של הבית היהודי, האיחוד הלאומי עם עוצמה יהודית. כל זה בעקבות לחץ כבד ומעורבות אישית של ראש הממשלה נתניהו, שנשאר בארץ, כמובן לנצח על כל זה. נכון, מיכל, ויש גם אלמנט שקשור באלי ישי, כי גם אלי ישי היה אמור להיות חלק מהחיבור הגדול הזה, אבל ברגע האחרון הוא נשאר בחוץ. מה שקרה זה שנתניהו, כדי לאפשר את ההבטחות שלו לבית היהודי, דיבר עם עוד מפלגות בקואליציה, ביקש מהם רשות, כי הרי זה יבוא על חשבונם כל הדברים שהבית היהודי צריך לקבל, מישהו אחר ייפגע, ולכן הוא ביקש אישור מהחרדים. דרי והחרדים אמרו לנתניהו, אנחנו מסכימים להבטחות שלך לבית היהודי, אבל בתנאי שאלי ישי נשאר בחוץ. כלומר, הוטל וטו על הכניסה של אלי ישי לתוך האיחוד הזה, ולכן נתניהו הסכים לווטו הזה, ואלי ישי נותר בחוץ. נקודה שנייה קשורה לשריון ברשימת הליכוד במקום ה-28 שיקבל נציג של הבית היהודי. אנחנו מפרסמים שזה כנראה הולך להיות אלי בן דהן, סגן שר מהבית היהודי. הוא יהיה במקום ה-28 ברשימת הליכוד, ואחר כך יתחבר לבית היהודי לאחר הבחירות. נזכיר שההסכמות עם נתניהו גם כוללות שני שרים, תפקיד אחד בקבינט. עכשיו הרב רפי פרץ, יושב ראש הבית היהודי, אמור להתחיל לדבר, והמרכז צפוי בשעה הקרובה לאשר את ההסכם עם נתניהו ואת האיחוד עם עוצמה יהודית. כן, ואין מתנות חינם, מסתבר. תודה רבה, זאב. אנחנו חוזרים למגעים באיחוד בין גנץ ללפיד. מסכם את הדברים, מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי.
לבית הזה בשכונת סביון מתנקז סיאו של הלחץ במערכת הפוליטית. פחות מיממה לסגירת הרשימות, והשאלה היא אם ברגע האחרון יצליחו לפיד וגנץ לחבור ולהציג רשימה אחת לכנסת ה-21. הציע לו שוב להניח כל שיקול אחר בצד, רבק, על ויכוחים של סידור עבודה לא מחלישים את ההזדמנות לשינוי היסטורי. האופציה נמצאת על השולחן, אני לא אוריד אותה עד הרגע האחרון, נהפוך כל אבן. במהלך כל היום נוהל מסע ומתן בביתו הצנוע של אחד ממקורביו של יאיר לפיד, בין הנוכחים סביב השולחן, גנץ, לפיד, היועץ האסטרטגי, רונן צור, וחבר הכנסת עופר שלח. עד יום חמישי בחמש זה ייסגר, אני מבטיח לך. במרכז המחלוקת בין השניים עומדת שאלת הרוטציה בין שני היורים ודרישת לפיד מגנץ להתחייב לא לשבת עם נתניהו אם יוגש נגדו כתב אישום. רונן, אפשר לברך על המוגמר? מוקדם, מוקדם. מה? מה בכל זאת אפשר להגיד? איפה דברים עומדים? יוצאים להפסקה כרגע. הנפגעת המשמעותית מהאפשרות לאיחוד בין גנץ ללפיד היא יושבת ראש מפלגת גשר, אורלי לוי אביקסיס, שאינה עוברת את אחוז החסימה בסקרים. היום הציגה לוי אביקסיס את רשימתה לכנסת. אנחנו מחויבים רק אליכם. יחד נעשה מהפכה חברתית-כלכלית בישראל. זה הזמן להתעורר. עוד חיבור שיוצא היום לדרך הוא בין יושב ראש העבודה אבי גבאי לבין האלוף במילואים טל רוסו. לעזוב את מרחב הנוחות ולהצטרף לזירה הפוליטית זו החלטה קשה. היום אני עולה על מדים חדשים בשירות מדינת ישראל, ועכשיו חוזרים הביתה לעבודה. מסע ומתן בין גנץ ללפיד נמשך גם בשעות אלו, ואם אכן החיבור הזה יצא לדרך, ללא ספק יהיה אפשר לומר שהמרוץ לבחירות נפתח מחדש. יואב קרקובסקי, אנחנו חוזרים אליך, כי יש איזושהי קונסטלציה משפטית שבתוכה יכולה אורלי לוי למצוא את עצמה בתוך האיחוד הזה בין לפיד לגנץ, אבל היא יכולה גם לרוץ עצמאית. נכון, זה קונסטלציה שיועציו של גנץ מצאו. זאת אומרת, היא לא יכולה להצטרף ולהיות חלק מהרשימה, כי היא חברת כנסת שהוכרזה כפורשת, היא לא יכולה לרוץ עם רשימה קיימת, אבל אורלי לוי פוסלת את האפשרות הזאת שאנשיה, אנשי גשר, יהיו ברשימה המשותפת עם יאיר לפיד ובני גנץ, והיא תישאר בחוץ עם הבטחה כזאת שאולי תהיה שרה בעתיד. לא יקרה, היא אומרת. בכל מקרה, היא עדיין במגעים עם חוסן לישראל, בתקווה אולי מבחינתה שהסיפור של יאיר לפיד ירד מהפרק. בינתיים היום היא מציגה את הרשימה שלה, ולא במקרה. כי אורלי לוי אבקסיס מתכננת ריצה עצמאית עם האיחוד בין גנץ לבין לפיד יבשיל עד הבוקר לכדי הסכם. יש לה כברותיות? יש לה, אני לא יודע, היא צריכה לבקש אותם. היו לה אנשים בתור, הם עזבו. אבל עוד דבר אחד צריך לומר בהקשר הזה, הכל היה כבר סגור למעשה כמעט עד אתמול. משהו התפוצץ שם בין לוי לבין גנץ, ומשם בעצם הגענו אל המסע ומתן בין גנץ לבין לפיד. הדרך. תודה רבה, יואב. ועוד על המאמץ והלחץ של ראש הממשלה נתניהו להביא לאותו איחוד בין מפלגות הימין, בדיווחו של עמיחי שטיין. בשבוע האחרון היו רגעים שבהם זאת הייתה נראית משימת חייו של ראש הממשלה נתניהו, להביא לאיחוד בין הבית היהודי והאיחוד הלאומי עם עוצמה יהודית. 24 שעות לפני סגירת הרשימות, קמפיין הגוועד להצלת קולות הימין נחל הצלחה. אני מאוד מברך על ההחלטה של החברים בעוצמה יהודית. אני מחדד נקודה קריטית. מדובר על בלוק טכני. בשונה מהחיבור בינינו לבין הבית היהודי, שהוא חיבור אמיתי של שותפות. הדבר השני שאני מאוד רוצה שיקרה בשעות הקרובות, זה שגם אלישע יצטרף לבלוק הזה. אין לנו יכולת לאבד אף קול. ונתניהו היה מוכן להקריב לו מעט כדי שהאיחוד המשולש אכן יתקיים. מקום 28 ברשימת הליכוד שוריין לנציג שיבחרו הבית היהודי והאיחוד הלאומי למפלגה המשותפת. יינתנו שני תפקידי שרים משמעותיים ושווים, ייתכן חינוך ושיקון. התחייבות לאישור החוק הנורווגי, כך שהשרים מהמפלגה יוכלו להתפטר ולהכניס את חבריהם, ושבמהלך הקמפיין הקרוב לא יתקפו המפלגות זו את זו. את כל זה, העיקר שיסכימו לקבל את בן גביר עליהם. אנחנו יודעים שבעוד כחודש וחצי יכול לעלות גנץ לשלטון ולהחריב יישובים ביהודה ושומרון, שארץ ישראל לקף המאזניים, אז חרף התחושה מאוד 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 קשה, חרף ההשפלה אפילו,
בחרנו בארץ ישראל. כמו שאת רואה, זה לא בכל מחיר, אבל זה במחיר גבוה. מחר זה יגיע למזכירות הליכוד, ומזכירות הליכוד היא הגוף היחיד שיכול למנות את ולאשר את אותו שריון. החוליה החלשה הייתה הבית היהודי, שם רוב חברי הכנסת המכהנים והמיועדים הביאו התנגדות למהלך מחשש הייחוד עם עוצמה יהודית יצבע אותם כקיצונים, ויבריח מצביעים לעבר הימין החדש של בנט. רוב הבית היהודי מתנגד לאיחוד כזה, לא מסוגל להכיל איחוד כזה. הלחצים שמופעלים מלשכת ראש הממשלה, אי אפשר לתאר אותם. מה שהרב רפי עובר בלחצים שהוא עובר, תתאחדו, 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 תתאחדו. ואנחנו מבטיחים לכם, תקחו את התיק הזה ותקחו את התיק הזה. אני מאוד מכבדת את ראש הממשלה, אבל אני קוראת לו להפסיק לבחוש בתוך הבית היהודי, להפסיק לאיים. ואם היה ספק עד כמה האיחוד הזה חשוב לראש הממשלה, הגיע בשעות הבוקר ההודעה על ביטול הפגישה הצפויה מחר עם הנשיא פוטין. אני אסע גם למוסקבה לפגוש את ולדימיר פוטין. חשוב לביטחון ישראל. כן, למרות ההבטחה המפורשת השבוע, והרצון לקיים מפגש כזה במוסקבה בפעם הראשונה מאז הפלת המטוס הרוסי בשמי סוריה בחודש ספטמבר, נתניהו הודיע לרוסים שיש לו ענייני בחירות והוא נאלץ להישאר בארץ. הנוכחות האיראנית בסוריה והתאום בין המדינות יאלצו להסתפק כרגע בשיחת טלפון בין נתניהו לפוטין שתארך מחר. אז ראש הממשלה, כאמור, מיכאל שמש, נוטש את פוטין, נשאר בארץ כדי לנהל את כל המגעים הפוליטיים, אבל לא כולם מרוצים. בליכוד נשמעת ביקורת על המהלכים האלה לאיחוד בימין. אולי יש מי שחושש להפסיד תיקים אטרקטיביים? נכון, תראי, נתניהו מבחינתו לפחות יוצא מגדרו כדי להביא לאיחוד הזה היום בין הימין הקיצוני לבין הבית היהודי והאיחוד הלאומי, וצריך לומר שהדבר הזה באמת עולה לו גם בביקורת מבית של שרים בכירים בתוך הליכוד, שאומרים המעשה הזה הוא מעשה שלא יעשה. המזכירות והכוח שנתניהו קיבל לשריין שריונים היא כדי לחזק את הליכוד ולא כדי לחזק את הבית היהודי. ולטענתם במהלך הזה נתניהו מחזק באופן משמעותי את הבית היהודי ואת האיחוד הלאומי, אבל צריך לומר, אפשר להעריך בזהירות שלמרות הביקורת הזאת, שאולי שותפים לרוב בכירי הליכוד, עדיין אף אחד מהם לא יעיז להביע את הביקורת הזאת באופן פומבי, וכמובן שמחר מוסדות המפלגה יאשרו את השריון הזה. תודה רבה, מיכאל. ועכשיו אנחנו איתך, גילי כהן, כתבתנו המדינית. אם אני לא טועה, 5 חודשים, כמעט חצי שנה, חיכה ראש הממשלה לפגישה הזאת עם פוטין. הוא נאלץ לבטל אותה לטובת סידור העניינים הפוליטיים. יש פגישה, יש מועד לפגישה חדשה? כן, אז נתניהו חיכה, ציפה, אבל אז הגיעו הבחירות או הגיעו האיחודים, ונתניהו העביר לרוסים את המסר הבא: יש נסיבות בלתי צפויות בפוליטיקה הישראלית, לכן אני צריך להישאר פה. בינתיים, ממה שאני שמעת ממוסקבה, לא כל כך ממהרים למסור את המידע מתי בדיוק השניים ייפגשו, מתי נתניהו ופוטין ייפגשו שוב. הם אמורים כרגע לדבר מחר בשעות הבוקר, אולי לתאם מועד מחדש. וכפי שציינת, נתניהו דחף לפגישה הזו במשך חודשים ארוכים, אפילו כבר הכין לעצמו רשימת נושאים לדיון, אבל אז, בסופו של דבר, פחות מ-24 שעות הודיע על ביטול הפגישה. אגב, גם ישיבת הקבינט ביום ראשון שתוכננה, בוטלה גם היא. תודה רבה, גילי. מסתפק אולי בשיחת הטלפון. מחוץ לפוליטיקה יש עוד עניינים. מה קורה ברכבת ישראל? נגיף מסתורי תקף עשרות נהגי קטר והם הצהירו על יום מחלה. 20 רכבות בוטלו היום, בטח הרגשתם, עשרות התעכבו או שינו מסלול, והנוסעים, כמו תמיד, שילמו את המחיר. עד מתי יימשך המשבר הזה? שרון עידן יצא לבדוק. בלגן כזה לא זכור כבר הרבה זמן. עשרות רכבות בוטלו היום, בעיקר מאזור הצפון, אבל בכל רחבי הארץ. כשהתקשרתי בבוקר נאמר לי שבעצם לא הולכות לצאת רכבות מכרמיאל לכיוון חיפה, כמו זו למשל, ושהקו בוטל ושאני דרך לצאת בעצם לכרמיאל באמצעות רכבת. התחיל כבר אמש, אז הודיעו 12 נהגי קטר כי הם חולים ולא יגיעו לעבודה. אבל המחלה המסתורית, קטרת, מכנים אותה במסדרונות הרכבת, התפשטה במהלך הבוקר וכמעט 40 נהגים חלו לפתע, יותר מעשירית מנהגי הקטר של רכבת ישראל. תחנת רכבת השלום, עוד אחד מהבקרים שיזכרו גם על ידי הנוסעים וגם על ידי הנהלת הרכבת כאחד הימים הקשים של רכבת ישראל בשנים האחרונות.
שלשום יושב ראש ועד עובדי הצפון ברכבת גיל יצחק הוציא מכתב בהול להנהלה על שינויים בסידורי העבודה של נהגי קטר, וביקש להדגיש שלא מקובלים עליו השינויים האלה. לטענתו מדובר בתוספת של 30% בעבודה. הנהגים לא יעמדו במעמסה, הסידור החדש בלתי אפשרי לעבודה ויגרום לכך שנהגים יקרסו. הנהגי קטר עובדים קשה מדי, משנים קווים, מחזירים קווים, פותחים קווים, הכל עליהם. בלי הפסקה, בלי יחס, חושבים שהם מכונות או רובוטים. משגעים ומטמטמים אותם לגמרי. אז חלאס אי אפשר ככה, אז הם נהיו חולים מזה. אמיתי, נהיים חולים מעבודה. אז זהו, ככה זה. מחרפנים את האנשים. בצהריים התערב יושב ראש ההסתדרות אבי ניסנקורן, והנהגים החולים הבריאו, אבל כנראה לא להרבה זמן. אנו מודים לחברה הסבלות ומתנצלים על אי הנוחות הזמנית. משמרת של נהג קטר ברכבת מוגדרת 8.5 שעות, אבל הוא נוהג בפועל 3.5 שעות בערך. לפי ההסכם הקיבוצי, המספר המירבי של שעות הנהיגה המותר הוא 6 שעות. ההנהלה רוצה להוסיף חצי שעה, כלומר להאריך את הממוצע ל4 שעות נהיגה, ועל כך לטענתה מוחים נהגי הקטר. 10% מכוח העבודה חולה במהלך שעות הלילה, כאשר יש בדיוק מתיחות עם העבודה, זה דבר שמעלה הרבה תמיהות. הוועד הגיב כמו שהגיב, אוקיי? ולאחר מגעים בין צמרת ההסתדרות להנהלת החברה, שהוסכם שתוך שבוע, כמה שאני מבין, הסידור החדש יחול, החלטנו ללכת עם ההצעה שנתקבלה במטרה לצמצם את הפגיעה בנושאים. כמובן הנהלת הרכבת מאשימה את הנהגים, אבל אנחנו אומרים להנהלת הרכבת ולשר התחבורה, אתם אלה שאשמים, אתם אחראים ליחסי עבודה המקולקלים ברכבת, עוד כישלונות, עוד מחדלים ועוד נושאים שנפגעים פעם אחר פעם. דבר אחד בטוח, במלחמות האלה בין ההנהלה לעובדים, כרגיל עשרות אלפי אנשים נוסעי הרכבת הם שמשלמים לאורך היום את המחיר. כמו תמיד. אירוויזיון 2019, ואנחנו רוצים להיות עם הכותרת שלך, שני נחשוני, כתבת התרבות שלנו, עם פרסום ראשון על השיר שייצג את ישראל בתחרות, ומי היוצרים? אז נתחיל קודם כל, שם השיר הוא Home, בית. כתבו אותו אוהד שרגאי וענבר ויצמן, מדובר בבלדה יפה ומרגשת. מה שצפוי עכשיו בלוז, קובי מרימי, זוכה של הכוכב הבא לאירוויזיון, ייכנס לאולפן הקלטות, יקליט את השיר, יצולם לו קליפ כמובן, והקליפ הזה ייחשף בפעם הראשונה עם השיר, עם הכל, בטקס פרסי הטלוויזיה שישודר אצלנו בכאן 11 ב-10 במרץ. אז זה הדבר שנמצא לסדר היום שלנו מהבחינה הזו. זה מאוד מאוד מרגש שאנחנו, יש לנו זוכה ויש לנו כבר שיר, ובאמת מתחילים להרגיש את הדבר הזה מתקרב. תודה רבה. נמתין לשמוע את השיר הנבחר. תודה. ביום שישי לפנות בוקר תרשם היסטוריה. חללית כחול לבן תמריא מפלורידה שבארצות הברית בדרכה על הירח. ונתן גוטמן שלנו כבר סמוך לאתר השיגור. נתן, עם כל הפרטים על ההכנות ומאחורי הקלעים. כן, מיכל, בעוד פחות מ-32 שעות זה יקרה, טיל הפלקון 9 ישוגר מכאן השיגור, כאן מאחורינו, וימריא כאשר על סיפונו בראשית הניסיון הישראלי הראשון להגיע עד לירח. עבור החברה המשגרת את הטיל, זוהי נסיעה שגרתית אולי, עבור ישראל מדובר בצעד היסטורי, בכניסה ראשונה לעולם החלל. להגיד שהכל כבר מאורגן, הכל מאורגן כבר הרבה מאוד שנים. אנשי הצוות שעבדו שנים ארוכות כל כך על הפרויקט הזה נמצאים כבר כאן בפלורידה כדי ללוות את הרגעים האחרונים ולהשתתף בספירה לאחור עד לשיגור. על ההכנות של הרגע האחרון בכתבה שהכנו. המסע הארוך של יונתן ויינטרוב מתקרב לסיומו כאן בחוף שיגורי החלל בפלורידה. לראות את הדבר הזה עולה למעלה באיזה... תשמע, זה סיכום של כמעט עשור של עבודה, ושל כל כך הרבה אנשים שהצטרפו למסע הזה, זה פשוט לא נורמלי. הצוות הישראלי כבר ערוך ומוכן בפלורידה, לאירוע שיעשה היסטוריה קטנה וישיר את חותמה של ישראל על תולדות כיבוש החלל. יש גם חששות, אותו כאן השיגור עליו התפוצץ על הוויין עמוס 6 לפני מספר שנים, ואנחנו מקווים שהדבר הזה יהיה כמובן מוצלח.
החללית בראשית כבר כאן, מוכנה לשיגור על גבי טיל הפלקון 9. בלילה שבין חמישי לשישי ישוגר הטיל מכאן, שעיני רבים צופות מן הקרקע בתקווה. ההכנות כאן בבסיס חיל האוויר הושלמו, ניסוי הבערת המנועים שנערך מוקדם יותר השבוע עבר בהצלחה, הכל כבר מוכן, אפילו מזג האוויר צפוי להאיר פנים לחללית בראשית. החללית כבר בפנים, מחופה בחופה גדולה, שבעצם שומרת על התנאים שלה ביציאה מהאטמוספירה. עבור החברה המשגרת זו משימת חלל שגרתית, נסיעת הובלה לחלל שאחריה יחזור רכב השיגור לכדור הארץ ויתכונן למשימה הבאה. המשימה, להגיע להישג אליו הגיעו עד כה רק מעצמות על. הנחתת חללית על הירח. אבל גם כאן תהיה קצת היסטוריה, זו הפעם הראשונה בה יישא טיל שיגור מסחרי של רכב היוצא לירח. בנקודה זו, החללית תצלם את עצמה ותשדר את התמונות לכדור הארץ. בכך תושלם המשימה והחללית תישאר על פני הירח כסמל ההצלחה הישראלית. חברת SpaceIL רוצה להפוך את האירוע לחגיגה, גם לישראלים שאולי יישארו ערים בשישי לפנות בוקר כדי לצפות, וגם עבור כל התומכים בעולם שמחזיקים אצבעות לפרויקט הישראלי. 3, 2, 1. זאת נקודה הכי קריטית שיש בחיים של חללית, שבה מכניסים אותה אל הטיל. זה הרגעים האחרונים שלה על פני כדור הארץ, מפה היא תצא למשימה. אז כן, זו סיבה להתרגשות גדולה. השיגור הזה, מיזם פרטי ביסודו, אינו חלק מתוכנית החלל האמריקנית, אבל בעיתוי מקרי, הנשיא טראמפ חתם אמש על צו המקים את חיל החלל האמריקני, זירה עתידית חדשה למאבק השליטה העולמי. בזירה הזאת, בין ארצות הברית, רוסיה וסין, ישראל אמנם אינה שחקנית, אבל אם הכל ילך כשורה, בעוד כחודש, היא תהיה למדינה הרביעית בעולם בלבד שהנחית הרכב על הירח. זה בעצם יהפוך להיות העצם הישראלי הכי רחוק, שהגיע הכי רחוק, זה כבר הישג. כשנגיע לסביבת הירח זה יהיה הישג מטורף, והנחיתה זה יהיה השיא של השיא. נתן גוטמן בקייפ קנברל, פלורידה. שיהיה בהצלחה לבראשית. אנחנו רוצים לעבור לצרפת, שבה האנטישמיות משתוללת, מרימה ראש. אתמול התקיימה בכיכר הרפובליקה בפריז, עצרת מחאה המונית, ואנחנו איתך, כתבת כאן באירופה, אנטוניה ימין. את ראיינת היום את הפילוסוף היהודי שהותקף בשבת, אפילו נכחת בשיחה שלו עם נשיא המדינה ריבלין. כן, ערב טוב לכם מפריז. אנחנו יממה אחרי עצרת המחאה הענקית שהתקיימה רק אתמול כאן בכיכר הרפובליקה בפריז. אליה הגיעו עשרות אלפי משתתפים כדי למחות כנגד האנטישמיות הגואה בצרפת, וגם כדי להביע סולידריות עם היהודים שהותקפו כאן לאחרונה. אחד מהם הוא הפילוסוף היהודי אלן פינקלקראוט, שרק בשבת האחרונה יצא מביתו והותקף בידי נציגים של האפודים הצהובים שקראו לעברו ציוני מלוכלך ותחזור לתל אביב או שנזרוק אותך לתעלה. אנחנו יושבים אצלו היום בבית לראיון ארוך, הוא מספר לנו כיצד הוא מרגיש, מה בדיוק קרה שם, היכן הוא בילה את הימים האחרונים. הוא לא מרבה לצאת בזמן האחרון מביתו, מחשש שיזהו אותו וגם כדי שלא יקרה עוד מקרה שכזה. ורגע לפני שאנחנו עוזבים אותו, למעשה מתקשר נשיא המדינה מר ראובן ריבלין כדי להביע גם הוא סולידריות עם מה שקרה לפינקלקראוט. אנחנו נשדר מחר במהדורה המרכזית פרויקט מיוחד על עליית האנטישמיות בצרפת, אבל עכשיו בוא נראה את הקטע הקצר הזה. מר ראובן ריבלין, נשיא המדינה, מתקשר לפינקלקראוט, וגם מה יש לפינקלקראוט לומר על זה אחרי. הנה. President Ravin on the line. Professor. Yes, yes. I want only to express my support. The insults that people told me, Zionist, shitty Zionist, that was the insult. Fascist also. Zionist and fascist. Not Jew, not dirty Jew. Just dirty Zionist and... It was with a sense of of anti-Israelism. We, the old people of Israel, express their support to you and really are hand in hand with you. Great. Thank you. Thank you very much, Mr. President. All the best. Okay, thank you. Bye-bye. That was a nice talk. Yes. Yes. He talks more than he listens.
but it was a nice talk. That's all the Israelis like that. Yes. Mr. Sarkozy is also like that. חוזרים לפוליטיקה שלנו מזווית קצת אחרת. לילה לבן, אוהלים מחוץ לשער ואנשים הממתינים שעות ארוכות בתור. כך נראתה הבוקר רחבת הכנסת, בזמן שהמפלגות הגישו את רשימותיהן והחל המאבק על האותיות של פתקי ההצבעה. זאב קם מדווח מהקרב על הנון הסופית. הרשימה הבאה, כל ישראל אחים ופעולה לישראל בראשות אדמסו ללי. שלום, בוקר טוב. יומיים מלבד מקצין בוועדת הבחירות המרכזית להגשת הרשימות לכנסת. היום הראשון, כמיטב המסורת, מוקדש לרשימות החדשות, שברובן נחשבות קטנות וחסרות סיכוי, עם חריג אחד יוצא מהכלל. שלום, שלום. ראש הממשלה הבא יהיה בנימין נתניהו, השאלה איזו קואליציה הוא ירכיב. המטרה שלנו להיות המפלגה הגדולה ביותר בקואליציה של ראש הממשלה. הקרב ביום הזה הוא הקרב על האותיות שיופיעו על פתק המפלגה. הימין החדש, לדוגמה, ביקש את האות נון. ימין. נון. חשבתי זה נפתלי. אך ייתכן ויאלץ להסתפק לבסוף בשילוב האותיות יוד ונון. הכי חשוב שנבדוק שהגענו ראשונים, שאין פה אף אחד שהגיע לפנינו. תסתכלי שיש פה איזה מישהו שהגיע לפנינו, לא נראה לי שיש כאן מישהו. כדי להגיע למקום גבוה בבחירת האותיות, נדרשו נציגי המפלגות להקדים ולתפוס מקום יומיים מראש, ואף להעביר את הלילה מחוץ לכנסת. אנחנו מקום שני פה ברשימה. חבר'ה שלנו תפסו כאן כבר מאתמול בתשע בלילה. אז מישהו פה ישן? לא ישנו. חגגו כל הלילה. הימין החדש הגיעו ראשונים, אני חושב שהם הפתיעו את כולם בעניין הזה. וואי, איזה כפור. אנחנו כאן בכנסת, עושים החלפת שמירות. ככה זה הימין החדש, אנחנו מגיעים מתוקתקים, עם אויל, עם פקל, עם מה שצריך כדי לשמור את המקום שלנו. לוועדת הבחירות המרכזית אני מציע לכם, תתעדכנו. 2019, לא 1840. מספיק עם השוק הזה בחוץ. השעות הרבות יחדיו וההמתנה הבלתי נגמרת באוהל שהוקם עבורה מחוץ לכנסת יוצרות גם רגעים אחרים, נעימים יותר, בנציגי המפלגות המתחרות. הם יהיה הרבה צצצה כזה. חשבת על צדיק? כן. לא, אני חשבתי זה צדיק. גם צדיק סופית כזה. אני חשבתי על צדיק בגלל גנץ. אם הולכים עם גנץ, אז אין גשר יותר. אתה יודע למה גשר קרה? למה? כי עכשיו צריך שיהיה לאנשים מאיפה לקפוץ. נכון. הכל באהבה גדולה, הכל ברצון טוב. למה? כי הסבל מחשל את כולנו ביחד. זה הכל, הסבל של להיות פה בקור. צדיק סופית קוף? לא, זה פי סופית קוף. זה באנגלית נשמע יותר טוב מאשר בעברית. אבל אולי כדאי לחשוב על העברית. אתם תבינו שזה לא גימיק. וגם אפשר לראות את זה גם בפייסבוק ובאינסטגרם ובתקשורת. כולם מבינים שזה רציני, אבל זה פעם ראשונה שזה רציני עם חיוך, עם אהבה. מחר יגיע תורן של המפלגות הוותיקות והגדולות להגיש רשימות, והצחוקים שהיו היום במשכן התחלפו במעלומות ובעימותים שילוו אותנו לאורך כל מערכת הבחירות. ומהקרב על האותיות למפלגת ש"ס שמציגה ערב את רשימתה לכנסת, כתבנו עקיבא וייס בירושלים. האם הרשימה כבר פורסמה, עקיבא? כן, עדיין מועצת חכמי התורה של ש"ס מתכנסת כאן מאחורינו וקובעת את הרשימה. עדיין אין לנו רשימה ברורה, אבל מה שכן אפשר לומר, ראש עיריית בית שמש לשעבר שהפסיד בבחירות האחרונות, ממוקם במקום ריאלי ברשימת ש"ס לכנסת. עוד שתי דברים, סגני השרים איציק כהן ומשולם נהרי, חברי כנסת מאוד ותיקים בש"ס, התחייבו בפני מועצת חכמי התורה לפרוש בעוד כשנתיים מהרשימה מהכנסת, כדי לאפשר לחברי כנסת צעירים יותר להתקדם ברשימה. כרגע אנחנו ממתינים כאן להחלטה רשמית של מועצת חכמי התורה לגבי הרשימה. רק אוסיף עוד דבר אחד, חבר הכנסת דני סיידה הודיע הבוקר שהוא פורש מהרשימה. תודה רבה עקיבא על העדכונים שלך משם. עכשיו למוסף כאן כלכלי, במרכזו הקלטות נדירות של בכיר הכור האטומי בדימונה. לפני שלושה שבועות חשפנו כאן בחדשות הערב ליקויים והסתרת מידע בוועדה שהוקמה לטיפול בעובדי הכור בדימונה שחלו בסרטן. בעקבות התחקיר הזה הגיעו אלינו עוד עדויות הליקויים בעבודת הוועדה, וצח שפיצן מביא את ההקלטה ובה עדות על סיכון בריאותם של עובדים בכור. הנה הכתבה. משרדי ועדת זוהר שלום. אנא אשר שם ומספר טלפון, ואנו נחזור אליכם בהקדם. טיפול יעיל ומקצועי לעובדי הכור שחלו בסרטן. זאת הייתה המטרה שהובילה להקמת ועדת זוהר.
המדינה הצהירה שעובדי הקור לא יצטרכו לעבור סחבת של שנים בבתי המשפט, אלא שכוונות לחוד ומציאות לחוד. אני התחלתי בשנת 72, אוגוסט 72, עברתי קורס מפעילים. זאב מלכנר עבד בקור האטומי בדימונה במשך 36 שנים. העבודה היא נחשבה אז כעבודה באזור שהוא מוגדר, אזור חם. כן, שם עבדתי עם דוזימטר. הפנסיונר מהקור חשב שיבלה את שנותיו האחרונות בנעימים, אבל התוכניות השתבשו. המחלה התגלתה אצלי ב-2017 באפריל, באפריל-מאי, ואז באוקטובר עברתי ניתוח, הסרת ההרמונית. מלך נר עברי וחזר למסלול חייו. אבל הסיפור שלו הוא סיפורם של מאות מעובדי הקור הגרעיני בדימונה שגילו יום אחד כי חלו בסרטן. לפני שלושה שבועות פרסמנו את סיפורו של פרדי טוויל, עובד הקור לשעבר שחלה במחלה. בגדו באנשים שחלו כמוני, אנשים שהלכו לעולמם, אנשים שלא נהנו, לא הספיקו ליהנות. לא ילדים, לא נכדים, הכל נקטע. טוויל חשף ליקויים רבים בעבודת ועדת זוהר, ועדה שהוקמה כדי לטפל בפיצויים לעובדי הקור. במשך השבועות האחרונים פנו אלינו עשרות עובדים שסיפרו על ליקויים נוספים בעבודת הוועדה. ועדת זוהר פניתי במאי. התביעה שהגשתי, מאז לא שמעתי כלום. עשרה חודשים לא שמעת כלום? לא. מנתונים רשמיים שהגיעו לידינו, עולה כי במשך כשנה הוגשו יותר מ-300 תביעות של עובדי הקור, אולם הוועדה הכריעה רק ב-20 מקרים עד כה. מה שיתנו, ייתנו. אבל זה צריך להיות מהיר, לא לחכות שאנשים יתפגרו וזה רק ימשוך את התהליך. אבל יש עובדים של הקור שמתו ממחלות קשות ואינם זכאים להגיש תביעה לוועדה. יש עוד בעיה, וזו בעיית ההתיישנות. אם הם הלכו לעולמם לפני 2006, תביעתם התיישנה. ואני אומר, מה ההבדל בין מישהו שחלה בשנות ה-70 ועברי למישהו שחלה והלך לעולמו? להפך, המשפחה של זה שהלך לעולמו צריכה לקבל פיצוי גבוה יותר לפי הדין הרגיל. אחד העובדים האלה הוא י' ג' שהלך לעולמו, ועורך הדין דסה הצליח לאסוף עדויות מצמררות על אודות נסיבות מותו. בהקלטה נדירה משנת 2002, שנחשפת כאן בפעם הראשונה, מספר ראובן עשור, מי שהיה סמנכ"ל משאבי אנוש בקור, על תקלת בטיחות חמורה שבה היה מעורב י' ג'. אני זוכר שבמקרה עמדתי על המדרגות של המרפאה בשעות 10-11, ואז ראיתי את שסוכנים פלטות עם מצלט עם גלני שהיה צריך לגבור אותו. והפתעתי הם היו ללא קסיות שהיו צריכים. הם הניסו את המכונית ונסו. אני שאלתי, תגיד למה לא לקחתם כפפות? אז הם אמרו, הם נהרו בו כך שהם רשו שזה עניין של שניים. אני הבנתי שזה השגיאה איומה. זה היה חומר שהייתה מקרינה? כן, רדיואקטיבי, בטח. העדות הזאת על תקלות שהראו בקור וטויחו אינה היחידה. אשתי עבדה בקמאג, במעבדה שהיא עשתה את הבדיקות לעובדים, את הבדיקות הקרינה עבור העובדים, והיא חלתה ב-1995, עברה טיפולים כימותרפיים, הקרנות, וב-2001 יצאה לפנסיה רפואית, חשבנו שהכל עבר, ב-2001 באפריל היא... זה חזר. חודשים לפני שאשתו של מלך נר הלכה לעולמה, היא שלפה מסמך שהסתירה מבעלה במשך שנים. היא שמרה אותו בסוד ממני, לא ידעתי בכלל. מסמך של שהמדפים היו לא תקינים. אני יודע שב-96 היא חזרה לעבודה אחרי הטיפולים והכל. המדפים החליפו אותם, המדפים במדפים חדשים. זאב מלך נר הגיש תביעה לבית המשפט בשם אשתו וקיבל פיצוי במסגרת הסדר פשרה. אבל עובדים אחרים שלא הגישו, יצטרכו לחכות לוועדת זוהר כדי לקבל אולי את הכספים. האיש הזה עבד בתור ראש צוות מפעילים וטכנאי גרעין במספר יחידות. נחשף בין היתר לחומרים מזהמים, חומרים רדיואקטיביים, ז'נקלין, אציטון, בנזן, מתכות כאלה ואחרות, חומצות וגזים רעילים נוספים. אני מתאר תאונות שתועדו בתיק האישי שלו,
כמו דקירה ממחט מזוהמת בקרינה מקרינה רדיואקטיבית. בחזרה לזאב מלך נר. זאת ההודעה שהשאיר לוועדה ביום רביעי שעבר. שלום, שמי זאב מלך נר. אני הגשתי תביעה לוועדת זוהר ולא קיבלתי עוד עדיין תשובה. הגשתי את התביעה במאי 2018. מבקש שתעזרו אליי. תודה ויום טוב. הבוקר, אחרי שפנינו לבקש את תגובת הוועדה, חזרו למלך נר, אבל לא נתנו תשובה ורק הבטיחו שהנושא בטיפול. מאות עובדים עדיין מחכים לתשובה כלשהי מהוועדה, והם חוששים שגם כשהוועדה תשיב, התשובות לא יהיו מעודדות. הבעיה היא תמיד, זה לא אם אתה עושה טעות, הבעיה היא איך אתה מתייחס לטעות שעשית, אם אתה מתחמק להודות בטעות, או אתה מנסה לזייף את הנתונים כדי שלא יחשבו שעשית את הטעות. הם לא, אף אחד לא ציפה להיות מיליונר מהתביעות, אבל אם היו, אם היו מודים במה שעשו, אז יכול להיות שהמצב היה אחרת לגמרי. אנחנו ממשיכים במוסף עם עניין אחר. ב-1 בינואר נכנסה לתוקפה רפורמת המזומן. לא עוד תשלומים גבוהים במזומן בלי רישום. ליאל קייזר כתבת כאן כלכלי. עד כמה הצליחה הרפורמה הזאת להשפיע על הרגלי התשלומים שלנו, להשיג את מטרתה, מלחמה בהון השחור? כן, מיכל, כבר חודשיים שאסור לנו לשלם לעסק סכום של יותר מ-11,000 שקלים במזומן. רבים מאיתנו בטח ראו את הפרסומות לרפורמה הזאת ושאלו את עצמם מי בכלל עושה עסקאות בסכומים כאלה במזומן. אבל מיכל, המספרים שאנחנו מפרסמים הערב מלמדים שעד לא מזמן היו כנראה לא מעט ישראלים כאלה שעברו עכשיו להשתמש באשראי. מאז נכנס חוק המזומן לתוקף, זינקה כמות הגיוצים של מעל 10,000 שקלים שמבצעים הישראלים בכמעט 17% ביחס לינואר בשנה שעברה, ליותר מ-137,000 פעמים בחודש שעבר בלבד. לפי נתוני חברת שווה שמפעילה את מערכת התשלומים הלאומית בכרטיסי אשראי, בסך הכל הועברו בינואר כ-3 מיליארד שקלים בעסקאות של יותר מ-10,000, בסך הכל יותר מ-10% מהסכום של כלל העסקאות. הסכום הממוצע לעסקה כזאת עומד על יותר מ-21,000 שקלים, עלייה של כ-2.5% ביחס לשנה שעברה. המטרה של הרפורמה הזאת היא לצמצם את העלמות המס של הערכת הבנק העולמי מגיעות לבין 40-50 מיליארד שקלים בשנה, כלומר כ-20% מהפעילות הכלכלית בישראל שנעשית בשחור. ברשות המיסים אמרו לנו היום שהישראלים בסך הכל התרגלו לחוק בכל מה שקשור לכסף מזומן, אבל בתחום הצ'קים הפתוחים שנאסרו גם הם, מזהים שם בעיה. ונזכיר, מי שיתפס עובר על החוק בפעם הראשונה בחצי השנה הקרובה יצא עם אזהרה בלבד. אחר כך הוא כבר ייאלץ לספוג קנס והליך פלילי. תודה, ליאל. כביש 90, ידוע בהיותו כביש דמים, שוב ושוב עולה הצורך לטפל בתשתיות שלו, אלא שבמקום להרחיב את הכביש או לבנות הפרדה בין הנתיבים, נמצא פתרון יצירתי וזול. חברת נתיבי ישראל מסמנת את הכביש לכל האורך, מצפון לדרום, בפס הפרדה לבן. זה ימנע עקיפות, גם בקטעים הבטוחים, אבל יתקע את הנהגים בפקקים. דיווחו של רובי אמרשלג. זה קרה בין לילה. תושבי מטולה התעוררו בוקר אחד וגילו שיד אלמונית החליטה להאט עוד קצת את הדרך הארוכה ממילא אל היישוב שבקצה הארץ. מישהו צבע להם את הדרך היחידה הביתה בפס לבן ארוך ארוך מקריית שמונה ועד המושבה. 7 קילומטרים ללא שוליים וללא אפשרות לטרקטורים ולמסעיות הרבות שעולות צפונה לפנות דרך לתנועה. כל מקום שהיה מקווקה ואפשר עקיפה ושחרור הלחץ של הנהגים נצבע בפס לבן. אין שם כזה עומס ששווה את הקו הלבן הזה. יש שם הרבה כלים חקלאיים שמפריעים לנו לנוע. אם היינו עושים את זה פעמים מטולה לקריית שמונה והפוך ב7 דקות, היום זה יכול להסתרך עד חצי שעה. בנתיבי ישראל הסבירו שההחלטה התקבלה ביחד עם משטרת התנועה כחלק מהמלחמה בתאונות הדרכים בכביש 90. הכביש הארוך במדינה שעלה לכותרות בשל ריבוי תאונות הדרכים הקטלניות. אני לא יכולתי לדבר ולהסביר מה ראיתי, כי אי אפשר לתאר ולהסביר מה שראית. זה שאתה שוטר לא מביא חסינות. פס ההפרדה כפול הוא למעשה הולכת שלל עצמית, מפני שהוא לא ימנע את המצבים שבהם נהג עקב הסחת דעת, עייפות או מכל סיבה אחרת, סוטה לנתיב הנגדי ומתנגש.
אלא שכאן לא הייתה שום תאונה קטלנית שנגרמה בשל עקיפה והתנגשות חזיתית. התאונות שכן התרחשו כאן בעבר הראו בשל חוסר תשומת לב של הנהגים ונהיגה בפזיזות. לא משהו שצבע על הכביש יכול למנוע, רק גדר הפרדה, אבל זו כלל לא בתכנון. בעיקולים באמת צריך להיות שם קו לבן, עיקולים מאוד מסוכנים, אבל מקטע מסוים ועד מטולה, כן, זה 2 קילומטר בערך, יש מקום לעשות שם קו מקווקו כדי שהתנועה תזרום. הקטע הצפוני של כביש 90 הוא לא היחיד שזכה לפס הפרדה לבן. הנה כאן הקטע מצומת המיד ועד לטבריה, 14 קילומטרים, שעיניכם הרואות יש כאן אזורים נרחבים שבהם שדה הראייה רחב, אין שום בעיה לבצע עקיפה, וגם כאן הכל נצבע בפס אחד לבן. קודם כל זה מסבך את כל התנועה, את כל העלייה למטולה. אפשר בקטעים מסוימים לתת לתנועה לזרום. ובינתיים הנה התוצאה. נסיעה שערכה 4 דקות מצומת כפר יובל למטולה, מתארכת כעת ל-20 דקות מזדחלות, וזה מה שקורה. נהגים רבים מאבדים את הסבלנות ועוקפים על הפס הלבן. מה שצריך זה הפרדה פיזית בין כיווני הנסיעה עם נתיבים נוספים לעקיפה. נתיבי ישראל מסרו בתגובה. כחלק מהצורך בהסדרתו הבטיחותית הכוללת של כביש 90, הוחלט לנקוט בגישה שמרנית, במסגרתה סומן קו הפרדה רציף בקטע הדרך המדובר. ואיזה פלא, לאחר פנייתנו החלו כבר הבוקר בהחזרת המצב לקדמותו, ואף הבטיחו לשדרג את הכביש ולהוסיף לו תאורה ושוליים. מצוין. אנחנו ממשיכים במתיחות בדרום. בשבוע שעבר חזרו יחידות הלילה בהובלת חמאס להתעמת באלימות עם כוחות צהל על גדר המערכת. גם טרור הבלונים חוזר, וכתבנו בדרום איציק זוארץ, אתה מצטרף אלינו. צהל תוקף בתגובה בפעם הראשונה מזה כמה שבועות, הלאה ממדיניות ההכלה שלו. נכון מיכל, אנחנו רואים את תופעת בלוני התבערה חוזרת החל מאתמול, בלון ראשון אחרי חודשים ארוכים, והיום צהל מחליט להגיב, לתקוף עמדה של חמאס שבסמוך אליה הופרחו עפיפונים, וזה קורה אחרי יותר מ3 חודשים שצהל לא תקף חוליות מפריחי עפיפונים. ראינו היום בלונים שנוחתים בכמה יישובים כאן בעוטף עזה, הם לא מצליחים לגרום לדלקות בגלל מזג האוויר, גם כמויות הבלונים שהופרחו לא נחתו בגלל מזג האוויר, אבל בהחלט אפשר לחוש כאן את המתח. יחידות התרדת הלילה מאז יום ראשון שעבר מגיעות לכאן בכל יום, נשלחות על ידי חמאס, מגיעות לגדר, מפרות את הסדר ממש ברגעים אלה, כמה מאות מטרים מאיתנו, 250 פלסטינים מתעמתים עם כוחות צהל, ואנחנו יכולים לשמוע היטב כל הזמן את קולות הפיצוץ של המטענים שהם משליחים לעבר כוחות צהל. לא רחוק מכאן נפצע החייל יועד זגורי בתחילת השבוע, עדיין מאושפז בבית החולים ברזילאי, וכן, התושבים גם מרגישים את המתח הזה שעולה, ואנחנו יודעים איך זה נגמר. סבב הסלמה וחוזר חלילה. בין סבב לסבב, תודה רבה. נאחל לכם לילה שקט, איציק. הרצח הכפול בירושלים, יומיים לאחר מעצר קרובי משפחתם של בני הזוג כדורי בחשד למעורבותם. הערב אנחנו מדווחים כי המשטרה בודקת אם היו משתפי פעולה נוספים ברצח הזה. ואת הפרטים הנוספים מביאה כתבתנו בירושלים, יערה שפירה. המשטרה ממשיכה לחקור בין משפחה קרוב של תמי ויהודה כדורי בחשד למעורבותו ברצח שלהם. היום מותר לפרסום כי אשתו שנעצרה עמו שלשום חשודה בקשירת קשר לביצוע פשע ובשיבוש מהלכי חקירה. חקירה חשובה, צריך למצוא מי ביצע למעשה את הרצח הנוראי הזה, אבל אין לנו ספק שהעוול נוראי נגרם למשפחה הזו. לנו נודע כי המשטרה בודקת כעת האם היו מעורבים נוספים ששיתפו פעולה עם החשוד ברצח של בני הזוג כדורי. חוקרי המשטרה גובים עדויות מרבים מהסובבים את בני המשפחה, שכנים, העמיתים לעבודה והחברים מבית הכנסת. המשטרה דיברה איתכם? הגיעו לפה, דיברו עם הרב. במרכז חקירתו של העצור בחשד למעורבות ברצח, סתירות שהתגלו בגרסה המקורית שמסר בעדויותיו למשטרה, באמצעים שחוסים תחת צו איסור הפרסום. בחקירתו מבקשים ממנו החוקרים להסביר מדוע מסר פרטים שגויים ומדוע גיבו בני משפחה אחרים את גרסתו. אנחנו מחפשים את האמת, לכולם את אחת האשמות. ושאף אחד טורח להסביר לך מה קורה כאן. ומצדנו, מצד המשפחה שלי והאחים שלי, שיתוף פעולה מלא.
עוד בודקת המשטרה מדוע במשך זמן ארוך, כארבעה ימים מהירצחם, לא דיווחו בני המשפחה להדרותם של תמי ויהודה כדורי. היה שקט מיום חמישי. במשפחה, בבנים שלהם או מישהו, אוקיי? אני עם ההורים שלי לא נדבר איתם יום יומיים, הם מבוגרים, אז זה מדליק נורא אדומה. ויתכן שעד יום ראשון בבוקר אף אחד לא יודע מה העניינים עם ההורים שלו. שכניהם של בני הזוג מעידים כי שמעו צעקות תכופות מביתם. שמעתי הרבה פעמים ויכוחים ביניהם. התמי הזאת לא הייתה יוצאת הרבה. היא כל היום עומדת על יד החלון והייתה מסתכלת מעובר. לאחר שנדחה הערעור שהגישה היום אשת החשוד המרכזי על מעצרה, היא תיוותר במעצר עד יום ראשון, ואילו הוא יישאר עצור עד ליום שלישי. עד אז הוא יתמודד בחקירתו עם עוד ממצאים שנאספו נגדו, ואותם יצטרך לנסות להסביר. בשורה בתחום הבריאות, פריצת דרך של אוניברסיטת תל אביב ובית החולים בלינסון, פיתוח של בדיקת דם לנשים הרות, היכולה לגלות כבר בשבוע העשירי את כל התסמונות הגנטיות שהעובר עלול ללקות בהן, כמו סיסטיק פיברוזיס, תסמונת דאון, ויש עוד. ראש תחום הבריאות קטי דור, האם הבדיקה הזאת תחליף את בדיקת מי השפיר? כן, שלום מיכל, מדובר בפיתוח של חוקרים מאוניברסיטת תל אביב מבית הספר לרפואה. מדובר בבדיקת דם פשוטה שתעבור אישה בהיריון בשבוע העשירי להריונה, מאוד פשוט, והבדיקה הזאת מגלה אלפי מחלות גנטיות של העובר. למעשה היא מגלה 7,000 מחלות גנטיות של העובר. אם היום, עד היום אנחנו מכירים את בדיקת מי השפיר שיודעת לגלות פחות מחלות גנטיות ופחות דיוק מהבדיקה הזאת, והיא בעיקר מאוד מסכנת את העובר ולכן מאיימת גם על אנשים, אז הבדיקה הזאת יכולה להחליף אותה, ולכן החשיבות הגדולה שלה ופריצת הדרך באוניברסיטת תל אביב מתכוונים להתחיל בניסוי הרבה יותר גדול, והחוקרים בהחלט אומרים שייתכן והבדיקה הזאת תחליף את בדיקת מי השפיר בעוד שנה או שנתיים, מיכל. תודה רבה, קטי. תודה. משרד התיירות מתגאה בהמוני תיירים שמגיעים לאילת בטיסות מאירופה, אבל מתברר שבמקרים רבים הם קונים כרטיס זול שממשלת ישראל מסבסדת, נוחתים בארץ, אבל ממשיכים לנופש בירדן ובמצרים, ושם הם מוציאים את כל הכסף. שרון עידן מדווח, התחקיר הוא של שני גלמור. בוא. משלמת 60 יורו והם נוסעים לירדן ולמצרים. מה אתה אומר? שמה? שהכעס הגדול שלי שממשלת ישראל מממנת את כל התיירים האלה, שעוברים את הגבול, גם למצרים וגם לירדן, 60 יורו לכרטיס, אנחנו מממנים. רוב הכספים שלהם מוציאים למצרים ולירדן. זה ממש מקומם. אתם נותנים להם בעצם ערכה שכוללת מה? יש פה גם מפה של האזור, גם מסעדות, אטרקציות? הכל, הכל, באמת הכל. שזה בעצם של משרד התיירות? נכון. לא משכנע. אתה נותן להם? לא, ממש לא. כי? הם לוקחים לפעמים בנימוס כמו שהאירופאים. מבאס? לגמרי. הלו. היי. Where are you from? We are from Czech Republic. תכירו את נטלי שנחתה באילת עם כל המשפחה, 12 ימים בטאבה, 40 דקות בישראל. We were in Egypt, in Taba. We were there for second time and we preferred the Mavic Peak Hotel. We like it, the place. You are landing here in Israel? Yeah, live. Yeah, and go by the bus there. We went to Egypt and lying on the beach and swimming. Yeah, it was great. I went to Jordan. Jordan? Yeah. In the Petra? Petra and Wadi Rum. התיירים שאתם רואים כאן מאחורה יגיעו מברגמו שבאיטליה במחיר לא תאמינו שמתחיל ב-13 אירו לכיוון, אלה ששילמו יקר שילמו פחות מ-50 אירו. המדינה משלמת על כל אחד מהם 65 אירו, כלומר מטוס שלם שהגיע לכאן כרגע עולה 45,000 שקלים. 70% מהתיירים שאתם רואים כאן מאחוריי וקונים כרגע כרטיסים, קונים למעברי הגבול של טאבה ושל ירדן עקבה, הם לא נשארים באילת. רוב הזמן הם אומרים שהם עוברים למצרים או לירדן. הם למה? הם אומרים לך? יותר זול. אתה יודע, היה שבוע ברדיו, יריב לוין התגאה ש10,000 תיירים נכנסים לאילת. אז מתוך ה-10,000, 9,000 עוברים לעקבה ולמצרים, ואולי 1,000 נשארים באילת. אתה יודע מה, לא אגזים, אה? 85% מהתיירים שנכנסים בעובדה, אנחנו אילת תחנת מעבר.
מי מבצעי טיסה לאילת באירו אחד לטיסה של 3 שעות ועד כמה עשרות אירו, מדובר במחירי חגיגה. רק שהחגיגה מתברר על חשבונכם. המטוסים המלאים נוחתים, אוטובוסים שלמים מעבירים אותם למעברי הגבול. משרד התיירות רוצה להביא תיירים לישראל ובכל מחיר להראות שאנחנו על המפה. אבל איך עושים את זה? בתשלום לחברות התעופה. על כל אחד שנוחת. נשאר, לא נשאר, עזבו שטויות, את מי זה מעניין. You are going to Taba? Yes, I'm a second time here. And how long you are going to be in Taba? About 5-7 days. We wait for you. In Egypt we stayed for 6 nights and for 1 night we shall stay in Eilat. We are not so rich, we cannot afford 5 stars in Eilat. 5 stars in Egypt we can afford. 9 days, yes. 9 days in Egypt? Yes, 9 days in Egypt. By bus from Ovda here? No problem. All information you can find in internet about trips, so no problem. כמעט כמו הבדיחה המפורסמת, מה האתר השווה ביותר בלונדון, תחנת הרכבת לפריז, גם כאן יגידו לכם האילתים, אבל בעיקר התיירים הרבים מאוד שנוחתים בשדות התעופה שמקיפים את האילת, שהנקודה הכי שווה בתקופה האחרונה היא מעברי הגבול למצרים ולירדן, כי החופשה כאן מאחור היא פשוט ברבע מחיר. אם הוא רוצה לקבל ויזה חינם, 2 לילות מינימום. אוקיי? ככה זו, ו2 לילות מינימום, אז הוא מקבל, זה אומנם, זה גימיק כמובן, כדי להביא אותך לשם, בתי מלון והכל, אבל הם מקבלים את הוויזה חינם, וגם כמובן בתי המלון יותר זולים מהאזור שלנו, אז לכן, כן, זה מאוד מוצא חן בעיני. המלונאים באילת מבינים שיש בעיה. חלק מבתי המלון מנסים ללכת על קונספט או להיות ייחודיים. יש לנו סאונות, חדרי כושר, טיפולי ספא, וכל הפסיליטיז שהמלון מציג. מי שמגיע לכאן זה ברובם ישראלים, יש לנו 50% של אורחים שהם אורחים חוזרים, קהל שהוא די שבוי כאן, וגדל גם יחד וצמח גם ברמה המשפחתית עם המלון. בהחלט יש גם נהירה של תיירים לכיוון ירדן, לצערנו הרב, כן? ערב יורד על אילת. העיר ריקה למדי. המלונאים לא תמיד אשמים כמובן, המשכורות, הארנונה, הכל כאן יקר. אז שבתאי, תגיד, בסופו של דבר, יש דרך לעצור את אותם תיירים שנוחתים בעובדה ומחליטים ללכת פה לטאבה או לעקבה? תראה, לעצור אותם אי אפשר. הרי אנחנו חברה דמוקרטית, אנחנו גם לא רוצים שאת הישראלים יעצרו במקומות אחרים. אז אני חושב שאין דרך. הדרך היחידה היא לא לקנוס אותם, אלא יותר ליצור להם מוטיבציה, תמריץ, שהם ירצו להישאר. תראה, אנחנו כהתאחדות בתי המלון הפסקנו את הסבסוד לגמרי, אנחנו במקום זה מפיקים אירועים באילת. ומשרד התיירות נכנס בנעליים שלכם. נכון, אבל הוא לא מתנה את זה בלינות. כרגע... לא, אבל הוא אומר על כל ראש, אני נותן 60 יורו. אני נותן, כן. בין אם הוא לן בבתי מלון ובין אם לא. בין אם הוא נוסע לטאבה או לירדן. נכון. אנחנו רוצים לתגבר את זה עכשיו ולהגיד, לא מספיק שהבאתם אותם הנה, אנחנו בשביל זה שהם יישארו פה מספר מינימלי של לינות, אנחנו נגדיל את התמריץ הזה. השלב הראשון היה להביא אותם, השלב הבא היה להשאיר אותם. משרד התיירות מתהדר במספרים של 4 מיליון תיירים, אבל ממשיך לשלם כמעט 250 שקלים על כל תייר שנוחת כאן, נרשם בכאילו בישראל, ומוציא את הכסף שם. אז במשרד התיירות אומרים בתגובה, מדובר בתופעה שולית. 13% בלבד מהתיירים הנוחתים בישראל עוזבים אותה ביום הנחיתה. זאת לעומת התרומה הכלכלית האדירה לאילת ולדרום בכלל, בזכות הגעתם של כ-200,000 תיירים וכ-50 טיסות מאירופה הנוחתות בעובדה בעונת החורף. עד כאן בעניין הזה. עכשיו לעניין אחר. תותים תלויים מהתקרה ואננס בחמות מסחרית. לחקלאות בישראל יש מזמן שם עולמי בפיתוחים, המצאות וטכנולוגיה בתחום הזה. עכשיו, הרחק מן הפוליטיקאים בירושלים וברמלה, גם החקלאים הפלסטינים מגלים את הלהיט, ושיתוף פעולה יוצא דופן מפיח תקווה משני צידי הגדר. הכתבה של נורית יוחנן. הנוף הפסטורלי של מערב השומרון יכול להטעות. אותם נופים שנראים אותו דבר כבר מאות שנים. אבל אז רואים את מבנה הפלסטיק ומבינים. משהו זז כאן.
المزارعين يعني مسكين على شغل واحدة اللي هي شغلة الخضرة، ما فيش عندهم تقدم يعني، فمش غلط أن الواحد يتقدم ويصير عنده أناناس وفراولة. هذه المشاريع تيجي من خلال الإسرائيليين للضفة، كتير مشاريع ممتازة وصراحة فيها فايدة لإلنا ولإلهم يعني. שמעתם נכון, החקלאות הפלסטינית משנה את פניה בזכות החידושים מישראל. ווין אל אול מר אלי שופת אל פאול אל מועלק? בישראל. התות של טול כרם כבר לא גדל על האדמה ככה סתם, אלא נתלה מהתקרה. בזכות השיטה הזאת אפשר לגדל יותר שתילים, להשיג יותר יבול, וגם הטעם משובח יותר. תליב, זה הכי. טעם, כאן אחסן מן... סבק, סחיח. סבק? טעם אבדל, נספת סוכר פי עלי. גם המלחמה במזיקים ירוקה יותר היום. חסל סדר חומרי הדברה, הכירו את החרקים שנלחמים בנגיפי התות, גם הם כחול לבן. שופת, שופת, פיש חג'ילה. לما نكون ضد المبيدات احنا بنتعرض للمبيدات بشكل مباشر لجسمنا في خلال المكافحه المتكامله احنا بنقلل هذا الحكي. כל ההמצאות האלה נכנסות לשטחים בזכות יוזמה ישראלית המאפשרת לחקלאים הפלסטינים לבקר בישראל. احنا بنروح دورات على اسرائيل معارض زراعيه من الواحد بطور حاله في مستجدات جديدة بتصير. אפילו האננס מכה כאן שורש ועושה את צעדיו הראשונים. بالنسبة للأناناس ما في أي مزارع فلسطيني بزرع كمية كبيرة وبوزع كان على السوق المحلي أو على السوق الإسرائيلي. يعني إحنا حاليا بدأنا في زي ما انت شايف في يعني قطعة صغيرة، إلا قدام إن شاء الله أنه الواحد بتوسع على قطعة أكبر للدنم ودنمين وثلاثة وأربعة بتوسع في هذا المجال. המציאות הזאת של פלסטינים שלומדים מישראל נראית כמעט אוטופית. היא מתקיימת דווקא בחקלאות, כשהרצון להתפתח וגם להרוויח גובר על המכשולים. אני לעולם, אני אומר לעולם, ואני מוכן לחתום על זה, לא נתקלתי באיזשהו קושי מבחינת החיבור הזה בין חקלאים ישראלים לחקלאים פלסטינים. נהפוך הוא, אם יש גשר שיכול להיות לעבוד כגשר לשלום, זה החקלאות, כי יש פה אינטרסים משותפים. קטיף התותים מתחיל בקרוב, והסחורה תגיע גם לישראל. אבל בחממות האלה צומח משהו אחר, גדול יותר מפירות שמוכרים בשוק. كل ما كان الوضع في سلام، كل ما كان الوضع كويس، كل ما كان الشعبين أفضل، كل ما كان إحنا عنا أفضل التعاون، التعاون الاقتصادي بيننا وبينكم بيكون أفضل وأحسن، وهذا اللي نأمله إن شاء الله للمستقبل. וזה נזכיר לכם גם ערב של התפתחויות פוליטיות בעמדת המתנה לחיבורים בגוש הימין וגם בגוש מרכז שמאל. אז אנחנו חוזרים לכתבנו זאב קם שנמצא בפתח תקווה, שם מכונז מרכז הבית היהודי. אנחנו עוד מעט נדבר על הייחוד הזה זאב, אבל אתה קודם לכן עם הודעה דרמטית של אורלי לוי שמפזרת קצת את הערפל באשר לייחוד עם גנץ. נכון, מיכל, אורלי לוי אבקסיס למעשה סוגרת את האפשרות על איחוד עם חוסן לישראל של בני גנץ. בהודעה חריפה כמעט חסרת תקדים, היא תוקפת את בני גנץ, אומרת שכבר היו סיכומים בכתב, היו צוותים שניסחו את ההסכמים בין שתי המפלגות, אבל בני גנץ נכשל במבחן האמינות, כך אומרת אורלי לוי אבקסיס, כשהיא מסבירה שהוא עכשיו ביקש ממנה להמתין עם האיחוד ביניהם, כדי לראות האם האיחוד בינו לבין לפיד מצליח להתקדם. כותבת אורלי לוי אבקסיס בהודעה שלה, כמה מאכזב להיווכח שדווקא זה שבישר על פוליטיקה חדשה, נכשל במבחן הראשון, מבחן האמינות. חוסר הניסיון הביא לכך שהאיש עוד לא בא, עוד בא אליי היום, ומבקש שניתן לו אורכה כדי שהוא יוכל לסכם את החיבור עם יאיר לפיד. אין לי מילה אחרת לכנות התנהגות זו, אלא מוזרה והזויה. אני מתכוונת לרוץ לבד במפלגת גשר, אלה הדברים של אורלי לוי אבקסיס. ורק נגיד, כמו שאמרת בהתחלה, באווירה יותר רגועה, מרכז הבית היהודי מאשר לפני כמה דקות את האיחוד בימין, הבית היהודי, האיחוד הלאומי ועוצמה יהודית. הדבר הזה היום מאושר לפני כמה דקות באופן רשמי. הימין התאחד, בשמאל לעומת זאת, עדיין מתמהמהים. כן, וגם הישג לראש הממשלה על האיחוד הזה בימין שהוא ניהל. תודה רבה, זאב.
אז מפלגות מרכז תמיד מאיימות על השלטון הקיים, כך עושה בני גנץ, כך היה גם לאורך ההיסטוריה הפוליטית בישראל. אתמול הציג גנץ את הרשימה שלו לכנסת, רשימה שעשויה עוד להשתנות ביממה הקרובה. אורי לוי בדרכים, הפעם באירוע הנוצץ והעשוי היטב בגני התערוכה. וואו, איזה אירוע. חגיגה לעיניים. הרגעים הסוערים האלה של הקמת תנועה חדשה. בני גנץ מוקף בהרצה, סופרסטאר, הכל מתוקתק. יגאל ידין מכריז, אני מוביל למהפך. בואו, הצטרפו אליי. יחד איתנו רוצים להקים תנועה חדשה. מי שמועמד לכנסת, שיריב בקריאת היד. מה? מי שמועמד לכנסת, יש כאן מישהו? לא. לא, אוקיי. לא יכולים לזהות את המועמדים לכנסת, לא? מועמד לכנסת. את החדשים, אנחנו לא מזהים אותם. אנחנו עדיין... אני צריך לסמן אותם, אתה יודע כמו שסמין סוסי. חבר'ה, זה בעיה, נו. בעיה, בעיית אמת. מה קורה? אתם גם זה, מועמדים לכנסת או רק עורכי? כולכם מועמדים. כולנו מועמדים. יופי. בחוץ מנשבת סוג של רוח חדשה. מאוכזבי כל העולם התאחדו. זה נדיר שחברי ליכוד עוברים לגנץ, לא נדיר? לא. יש כמוני עוד מיליון איש, תאמין לי אחריו. מיליון אין, נו. אתם תקף תראו. נדרוזי מאחוריו. מאחוריו וכמו סיירת צנחנים. רק אם יתנו לי מקום בכנסת. אם לא יתנו, אני נשאר בליכוד. כולכם תומכים ברבי ניסנקורן? נכון. זאת עושה עסקה טובה, גנץ. לא. כן, בוא נראה. למה לא? זה לא עסקאות, זה האידיאולוגיה. בתוך כל החגיגה, אלה שכל כך רוצים להשפיע ותמיד נשארים מאחור. את גם ברשימה? לא. בקווה, את רוצה? כן, מנסה? לא יודעת. כן? באמת לא יודעת. הגשת אבל מאוד. שיפתיע אותי. אבל הפנתרים אינם מסתפקים בכך. אחרת כך הם מסבירים, לא יוכלו ללחום בפער החברתי והכלכלי הקיים בארץ. מפלגות מרכז היו תמיד יעד מבוקש לדורשי צדק חברתי, מהפנתרים ועד לגמלאים. אין אנו רוצים שיזרקו לנו סוכריות ערב הבחירות, הם אומרים, ואין אנו מסכימים להיות כדור פוליטי בידי המפלגות הגדולות. עוד לא היה פער כזה בישראל, פער נורא, על גבול הקטסטרופה. אנחנו נציג מנהיגות בגובה העיניים. ככה זה בהתחלה, כשרוצים להיות בעד ועם כולם. אני לפחות מרגיש כאן בבית, כמו הרגעים שלפני משחק כדורסל גדול. הקהל מצטופף באולם. הנה הלוח שהמאמן יציג בחדר ההלבשה עם ההרכב הראשון. כרגע הכל בחדרי חדרים. השחקנים לא משתפים פעולה. אתה כבר יודע מה המעמד או אתה לא יודע? מה? מה המעמד במפלגה אתה יודע בדיוק? זה לא משנה. זה משנה. הכל משנה, אבל החשוב זה לשנות את השלטון. אנחנו נתראים עכשיו מהקצה שלי. אתה מצפה? אתה רואה אותו? אני מצפה מאוד. גם המקום שלה. גם המקום שלה מקום טוב. אני יודע, אני נזהר. יש פה ימין ויש פה שמאל. יש פה ימין ממלכתי. ומה זה מרכז? זה בדיוק הימין הממלכתי והשמאל הממלכתי ייצרו מרכז יפה. גבי שיבוא גם כן, גבי אשכנזי. כן? הוא לא רוצה אבל, לא מעוניין. אני רוצה. פרופסור ידין, מהו יחסך ליצחק רבין ולממשלת ישראל? התהליך שלי אליהם הוא שהם לא מבצעים מה שהם אומרים. מפלגות מרכז בנויות על הרכב נוצץ, חיבור של כולם עם כולם, ותמיד, אבל תמיד, מאיימות על השליט הקיים. השליט היחיד לחוץ, פוחד, מזיע. התנועה היחידה שאיתה קיימנו מגעים הייתה תנועת שינוי. אתקשר לחברי יאיר לפיד ויציע לו להיפגש עוד הערב. ואני מאמין שבזמן הקרוב ביותר נשמע הודעה מהנהלת שינוי על החלטתה. ייחודים, הנושא החם של היום. פטנט קלאסי לשיפור המעמד. והכוכב,
נבחרות מרכז נאספות תמיד סביב כוכב. התקווה הבאה להחליף את השלטון. והשם החם הנוכחי, בני גנץ. אנחנו ממשיכים מכאן. קבלו את ראש הממשלה הבא, צועקים כאן, והמועמד יודע היטב, החיים הקשים מתחילים רק עכשיו. זה סיכום של הערב, ערב חם, תרפי משמע, מאוד נעים, ואנחנו הולכים לעבוד. אני רוצה שתבוא לי ערכה. ומהמגרש הפוליטי לזה הספורטיבי, בעוד פחות מחודש תיכנס למגרשי הכדורגל מערכת ור, מערכת המצלמות, שאמורה לסייע לשופטים במקרי מחלוקת, תצמצם או תמנע לחלוטין טעויות שיפוט. ועד שזה יקרה, שופטים בכירים סופגים איומים על חייהם בגלל טעויות שיפוט, ואופר חלפון על ההכנות לקראת המערכת החדשה ועל חקירת המשטרה. יגאל, נבדל ברור, ממליץ לבטל את השער, נבדל ברור. בעוד כשלושה שבועות, כשיתחילו משחקי הפלייאוף העליון, תיכנס לשימוש בפעם הראשונה מערכת ור. טכנולוגיית הוידאו שאמורה לסייע לשופט הראשי במגרש, להכריע במצבים שנויים במחלוקת. הפרויקט הרי מטרתו לנקות את הסקנדלים הגדולים, לנקות את הטעויות הקריטיות הברורות והקריטיות והוודאיות. בימים אלה המערכת מנוסה במשחקי אימון של קבוצות נערים ונוער ובמשחקים רשמיים בליגה א' כדי לתרגל את התיאום בין השופט במגרש לשופטי הוידאו. שופטי הוידאו הם חלק מצוות השיפוט, הם ממליצים בלבד, והשופט הוא המחליט הראשון והאחרון והבלעדי. במשחק אתמול בין קבוצות הנערים של הפועל באר שבע לבין עירוני ראשון לציון, שפט יגאל פריד. שוב זריאן. בוזגלו מכשיל אותו, מה אומר יפת? פנדל! בחוץ. מה זה בחוץ? אין יותר חוץ מזה. סביר להניח שמערכת ור הייתה עוזרת לו ולאלון יפת, השופט הראשי, ביום שני במשחק בין הפועל באר שבע לביתר ירושלים, לאחר שנשרק פנדל לזכות באר שבע שלא היה. החלטה שעוררה מתקפה על איגוד השופטים. אין ספק שהתקדמות הטכנולוגיה והעתיד תורמות לכדורגל ולשיווק ההחלטות בצורה הטובה ביותר. אין ספק שיש מקום לבר בכדורגל. אני רואה את זה ככלי מצוין. היום בעקבות איומים ונעצות כלפיו ברשתות החברתיות ובנייד שלו ושל אשתו, הגיש פריד תלונה במשטרה. בשלב הראשון תתחיל מערכת ור לפעול בפלייאוף העליון בלבד. אני מזכיר לכולם, זה התחלה. יכול להיות שעדיין יהיו טעויות, יכול להיות שהשופטים שהם בשר ודם יטעו, אבל זה בסדר. אנחנו נתרגל את המערכת, כי בסופו של דבר, הוור בא להראות דבר אחד. צדק חייב להיראות בספורט. בתוך הניידת שבה מורכבת המערכת יושב שופט וידאו ולצידו עוזר, הם צופים במשחק במצלמה המרכזית, וכשיש אירוע, שופט הוידאו יכול לצפות במצלמות הנוספות שמצלמות אותו מכמה זוויות. ברגע שיש אירוע מסוים, יש לי דילי של 3 שניות, שאני יכול להוריד את העיניים שלי למצלמת זום על האירוע. במידה והייתי רוצה לראות את האירוע מספר פעמים, אני מבקש מהאופרשן מנג'ר שנמצא לצידי לתת לי את המצלמה המתאימה ביותר. קיים ויש אירוע שלדעתי כבר הוא מחייב את התערבותי, אני ממליץ לשופט ללכת למסך ומקבל את כל הנתונים שאני צריך להעביר לו, את כל האינפורמציה במלואה. במונדיאל האחרון המערכת הפכה לכוכבת הטורניר, ובכך נמנעו טעויות שיפוט מביכות שקבעו לעתים תוצאות משחקים. לעתים ההחלטות אצל שופטי הוידאו אורכות זמן, וכשהן מתקבלות הן יכולות לשנות מומנטום של משחק. הדוגמה הזאת מהליגה האיטלקית במשחק בין ספאל לפיורנטינה השבוע ממחישה עד כמה מעורבות של ור מתקנת טעויות קריטיות. שחקן פיורנטינה הוכשל ברחבה, אך השופט לא שרק. 2 דקות אחר כך ספאל כבשה שער, אלא שמיד אחר כך שופטי הוידאו הודיעו כי הייתה הכשלה ברחבה במהלך שבו השופט במגרש לא שרק לטובת פיורנטינה. השער של ספאל בוטל. יגאל, לא לחדש, תמתין. בינתיים ההכנות לכניסת מערכת ור לליגת העל נמשכות במרץ. באיגוד השופטים ובמנהלת הליגה מקווים שהמתקפות מצד הקבוצות על השופטים יתמתנו, ושהמערכת החדשה תעזור לשופטים להוריד למינימום את כמות הטעויות. עכשיו תחזית מזג האוויר עם שרון וקסלר. התחזית בחסות. מקהלת הצבא האדום המקורית על שם אלכסנדרו מגיעה להופעות בישראל, ודעה לך את הגבעתרון. בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה, להיות מחוברים למה שקורה.
שלום לכם וערב טוב. תודו שזה מדהים שאנחנו כבר ברצף של ימים שכל הזמן קר מצד אחד, מצד שני ממשיך לרדת גשם מקומי. השילוב החורפי הזה נחמד, והוא ממשיך ללוות אותנו גם בימים הקרובים. אז בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה הזה. הלילה הגשם ירד בעיקר לאורך מישור החוף. אתם מכירים את זה, זה לא שירד כל הזמן, אבל יכול לרדת גשם מקומי. טמפרטורות כרגיל נמוכות, בעיקר בערים, 5-7 מעלות. גם לאורך מישור החוף קר, 9-10, 6 בצפון הנגב, 12 מעלות באילת. מחר, דומה למה שהיה לנו היום, טמפרטורות כמעט ולא משתנות, גשם מקומי ירד מדי פעם בצפון הארץ ובמרכזה, לא משהו מאוד משמעותי, לא חזק, מדובר גם אם ירד בגשם קל בלבד. אלה הטמפרטורות 11-12 מעלות בערים, עדיין הטמפרטורות נמוכות מהממוצע לעונה, לאורך מישור החוף, 15-16, בצפון הנגב 17, אילת 23 מעלות, והנה התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים. אז מחר עדיין גשם מקומי בצפון ובמרכז, גם בשישי, מרתון תל אביב, עדיין יכול לרדת ככה איזשהו גשם, אבל משהו קל, מרענן, טמפרטורות לא משתנות, קר מהרגיל העונה, שבת כבר עלייה קלה בטמפרטורות, יש עדיין סיכוי לאיזשהו גשם מקומי, אבל הוא יתמקד בצפון במידה וירד. ראשון, שני, חוזרים לטמפרטורות רגילות לעונה ונפרדים מהגשם. עד כאן וערב טוב. התחזית בחסות. מקהלת הצבא האדום המקורית על שם אלכסנדרו מגיעה להופעות בישראל. דעה לך את הגבעתרון. בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה, להיות מחוברים למה שקורה. סיימנו. תודה לרפאל בוזידן על התרגום לשפת הסימנים. ב-10:30 תהיה כאן רומי נוימרק עם חדשות הלילה. עכשיו פרק הבכורה של הסדרה התיעודית מעברות. ערב נעים שיהיה לכם, להתראות.